כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. אנחנו נמצאים, רבותיי, בתקופה שסמוכה לגאולה. אנחנו נמצאים בעיק ודד המשיכה. כל יהודי צריך לדעת, הניסיונות של הדור הזה הם קשים מנסו. אבל גם המחיר עלה. כמה שזה יותר קשה, לפעמים צער האגרה, הקשיים עולים, המחיר עולה. דעו לכם, כל מצווה קטנה בדור הזה, פיפס, לא יסולה בפז. זה אפשר להשוות את זה לדורות קודמים. היום הניסיונות של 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 הכפירה הם גדולים, ניסיונות של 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 הזימה והניוב גדולים. אין משהו שהיום הוא לא בענק, הכל מטורף. היום בלחיצת כפתור אתה עושה את כל העבירות של העולם. מישהו סיפר, אומר, היינו בצימר. אומר, הכנסנו לצימר ויש שם טלוויזיה. אומר, אתה יודע, אתה לבד בצימר, אתה ואשתך, הלאה, אתה יכול להדליק טלוויזיה, מי רואה? מה אתה בבני ברק? הלאה. אומר, כל פעם שהייתי מתקרב לטלוויזיה, וואלה, יש לי חשק, למה פעם הייתי רואה טלוויזיה, וחזרתי בתשובה. הייתי עומד ליד הטלוויזיה, הייתי אומר, ריבונו של עולם, יש לי ניסיון. בבקשה לך, בזכות שאני עומד בזה, תעזור לי שהבנים שלי בני תורה, תעזור לי. אומר, כל פעם הייתי עומד בטלוויזיה, אני מתפלל. הייתי עומד ומתפלל, אומר, ועברתי את הניסיון בשלום, לא הדלקתי אתה אפילו פעם אחת. איזה גדול אתה. אתה יכול להתפלל עכשיו, יש לך קושי. הקדוש ברוך הוא מסתכל, תראו, חזו בניי חביבי, הסתכלו על הבנים שלי, תראו איזה עריות יש לי בעולם, תראו איזה כוח, איזו עוצמה. הוא יכול לעשות עבר, אף אחד לא רואה אותו, אין שם אף אחד, הוא רק בגללי, מהכבוד של אבא שלו לא עושה. כמה שכר מגיע לילד הזה? צעד קטן בירח, צעד גדול באנושות. צעד קטן בעולם הזה, רבותיי, צעד ענק שבענקים בעולם הבא. ערעור תשובה אחד אי אפשר לתאר מה זה בעולם הבא. אמן אחד, משהו קטן, אנחנו לא יכולים לתאר ולשאר את הגודל. אז כולנו יחד, רבותיי, כל אחד תנצל, אח שלי תנצל, נשמה תנצל, תנצל את עצמך, תנצל את הזמן, זה זמן שהולך ועוזל, זה זמן שאול, אופה, הכל נגמר, תנצל, אנשים בום בום, חס ושלום, פתאום נפטרים, תנצל, כל שנייה שאתה פה, אתה באוצר המלך, תנצל! זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, אין תורה מתקיימת, אלא מי שמית עצמו בעולה של תורה. החיים שלי יהיו בתוך התורה, תבולים בתוך אש התורה. הכל בקדושה ובטהרה, אדומה תמימה אשר אין בה מום, כמה שזה אדום, כמה שזה אדום, זה דינים, זה קשה, זה תמימה, עשה את זה בתמימות, לא בגלל שאני מבין, לא מתיימר להבין. אין בה מום, לא עלה עליה, אני לא מבין כלום, אני לא מבין כלום, כלום. אני עושה בגלל שאתה אמרת, ריבונו שלום, אני לא מתיימר להבין. אני לא רוצה להבין, אני רוצה לעשות בגלל שאתה אמרת.